הקודש בית רשצדיטט שין א' שין א' שין א' התפשטות אור הקודש באדם. קודם כישרון הקדושה בישראל, עכשיו התפשטות אור הקדושה באדם. בכלל, שזה חידוש גדול מאוד, שגם באדם יש קדושה. אבל כשכתוב ממלכת כהנים וגוי קדוש, וכתוב אתה קדוש, שמך קדוש, קדושים, הוא אומר האדם. אבל בכל הפסקה לא כתוב המילה אדם. אור הקודש מתפשט בתחילה, זה המשפט הראשון, התפשטות אור הקודש. אבל באדם, חידוש של הנזיר. לא, זה לא חידוש של הנזיר, כי גם האדם הוא בצלם אלוקים. נוסף לכך, קודם דיברתי, יש דיוק, כישרון הקדושה, התפשטות אור הקודש. זה לא חייב להיות אותו דבר. וגם בעמוד ריש סליטט, ראוי היה שכל תוכן של קדושה יילקח בראשית השגתו מכללות האדם. אז הוא אומר את זה בפירוש, אז זה לא חידוש של הנזיר. האדם, שהרי הכרה של הקדושה כללית היא, אבל הקלקולים, אדם הוא לא קדוש. אבל אחר כך מכל מקום יש גיבורי כוח, הם מוצאים עדיין את הקדושה הגנוזה באדם. אז זה לא המצאה של הנזיר. הנה כתוב בפירוש. כן. כן, אבל לא דווקא יהודי. אתה רוצה לומר שפה כשהוא אומר אדם... כן, אבל אנחנו... אתה אומר אדם, הכוונה בן אדם, אבל איזה בן אדם? מישראל, גוי. כן, הכל בנים היה יכול לומר התפשטות אור הקודש באדם מישראל ובישראל. אבל הכל בנים הוא צודק. וכן, איך אור הקודש מתפשט באדם? אור הקודש מתפשט בתחילה על כוח הדיבור, שנעשה כולו נובע ממעיין החיים של הקדושה המפוארה בעודיפת חוכמה וזוהר חייב, אחר כך מתעלה גם בגין חוש השמיעה ואחר חוש הראייה וכן הלאה וכן מלמעלה למטה. הכוחות שבאדם מתקדשים, זה מתחיל בפנים, ברור. וקודם כוח הדיבור, שנעשה כולו נובע ממעיין החיים של הקדושה המפוארה בהודיפת חוכמתה וזו החיה. מן החוכמה, כי הוא מדבר על הקדושה, הקדושה מפוארה בעוד יפת חוכמתה. כי זה ראינו כבר הרבה פעמים, שהקודש זה החוכמה. מהחוכמה, חוכמת הקודש, זה מגיע לדיבור.
האדם הוא האדם המדבר. היוונים העדיפו, האדם הוא האדם החושב. אנחנו מעדיפים האדם המדבר. כי הדיבור הוא יורד להוויה. הוא ברור. הרמב״ם קורא מורה דבורים, הדמיון, הכוח המחשבי. הדמיון בראש, מחשבות מתרוצצות בכל הכיוונים. דיבור, ברור, מסודר. האדם המדבר. ויהיה אדם לנפש חיה, רש"י, שיש לו דת ודיבור. דת שמתגלה בדיבור. אם כן, הדיבור. אחר כך מתעלה גם כן חוש השמיעה. שכל הנשמע מצטרף לאור גדול, טהור וקדוש. שמירת הלשון. יש דברים, הוא בורר מה הוא שומע. זה אני שומע, זה אני לא שומע. זה לא שמעתי. סיפור. על האי הרם מחוץ לארץ בא אל הרב סיודה, סיפר דברים. אמר, אני לא שומע. אז הוא דיבר יותר בקול. אינני שומע. אליי את הקול. אינני שומע. צעק. הוא זקן, הוא לא שומע. בסוף תלמיד ריחם עליו. לשון אחר, הוא לא שומע. זה לא רצוני. זה כבר טבעי. יש דברים הוא לא שומע. הוא לא שם לב. זה לא נכנס לו באוזניים. זה עבר מסננת של קדושה. שכל הנשמע מצטרף לאור גדול, טהור וקדוש. ואחר כך הוא מתפשט על חוש הראייה. וכל מראה עיניים מתקדש ומתעלה. הוא מביא בחשבון עולם ברור וצלול. וחיים קדושים עליונים ברכת השם נשגבה להביא טובה לכל אשר יביט בני הקודש אין השם אל יראיו למייחלים לחסדו כי עין בעין יראו בשוב השם ציון. כשאדם מכוון את העין שלו אל העין האלוקית הוא רואה בשוב השם ציון. רש"י אומר מה זה בגדי כהונה של כהן גדול, מה זה? מה? אפוד? זה כמו שלובשות הנשים, ליבי אומר לי, שנשים רוכבות, נשות השרים, שרוכבות על סוסים. זה מה שרש"י מביא לנו אופנת שרות רוכבות סוסים. אז באחד מהספרים כתוב ככה, שפעם הוא הלך ברחוב וכמובן היה שקוע מחשבותיו, ואשתו של השר של טרויה דהרה על סוס ופילה אותו. כשהוא נפל לשבריר שנייה הוא ראה את זה, זייפות. זה מה שיש לו בראש. הוא לא יודע להסביר מה זה אפוד. ראה לשנייה, זה אפוד. לא זוכר אם הוא אומר על אפוד או משהו אחר. פרשת תצווה. סינר אנשים. כן, סינר. החוש הראייה שלו התקדש. חוש השמיעה הוא לא יותר גבוה, חוש הדיבור. לא, אדם הוא אדם המדבר. לא אמרנו אדם השומע. המדבר, הוא מבטא את החוכמה שלו. הדיבור זה צמצום, זאת השמיעה שהוא שומע. כן, שהוא שומע את הכל, אבל דווקא זה לא יצירתי השמיעה. הוא שומע, לא שומע, כן, הוא פסיבי. הדיבור זה ביטוי
של החוכמה, הרמב״ם תמיד, השכל הדיברי, השכל הדיברי. האדם המדבר. אחר כך, יש צעד, כמובן, יש צעד שהראייה מעל השמיעה. היא גם הראייה. הוא אומר השמיעה, אחר כך ראייה. יש צעד שהראייה מעל השמיעה. אורות זה הראייה. הבדלה. המבדיל בין קודש לחול, הבדלה במוח. כן, חזר אומרים. אתה חונה לאדם, דעת הבדלה. אם אין דעת הבדלה. אחר כך. בורא מורא אש. אחר כך בורא מיני בזמים. אחר כך הופיע גפן. מה? יין וסמים נר הבדלה. זה לפי הסדר, יבנה. כן, אמרתי מלמעלה. יין וסמים נר הבדלה. אבל אין פה שמיעה. טוב. אחר כך, כל תנועה וכל רגש וזעזוע, כוונה, וזו תנועה טבעית, נעשה מלא חן וכבוד עליון על המידה העליונה, עד המידה העליונה של הופעת אור קודש גם על כל קנייניו, הכיסא, על כל מה שמשתמש בהם, מקלו של אלישע, חמורו של רבי פנחס בן יאיר וכל השאר. הרי משה אלישע אמר לגחזי, קח את המקל. הוא לא הצליח בסוף, אלישע בא, המקל. שורו, חמורו של מלחם זה יאיר. אם ראשונים גם על הרים, אנחנו בני אדם. אם ראשונים כבני אדם, אנחנו כחמורים, ולא כחמורו של רבי פנחס בן יאיר. שנתנו לו לאכול, לא רצה לאכול. ניקו, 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 לא רצה לאכול. אמר, אולי לא הפרשתם תחומות ומעשרות? נכון. העלובה הזאת הולכת לעשות רצון קונה, ואתם מכשילים. הפרישו תחומות ומעשרות, אחלה. קושיית התוספות. מאכל בהמה פטור מתחומות ומעשרות. תירוץ, זה היה מאכל אדם. עודפים לבהמה. ובשם ירושלמי, החמור היה מחמיר. עד כדי כך, יש גם השור שנגח את הפרה. מה אני אשם עם השור שנגח את הפרה? תשמור עליו. אבל הוא שור תם. אני לא צריך לשמור. אם אתה טוען שאני צריך לשמור על שורתם, אז השורתם הוא כבר שור מועד. קושיה ידועה. אז אדמור משוויצה ומשילוח, רב צדוק עוד אומרים, אך השור שלך הוא אלים כי אתה אלים. ולכן היה צריך להרוג אותך. זאת אומרת, אם השור הרג, לוקרים, כתוב כופר. מה זה כופר? היה אתה את העשר למות. אבל מרחמים עליך, לא. מי שהרג עצמו, לא תקרו כופר לנפש. אבל פה זה השור. זאת
טוב, רחמים, כופר. כי השור הוא יונק מהלימוד שלך. זה גם במציאות. הייתי קטן, קראתי ספר, פנג לבן, נכון? ז'אק לונדון. על הכלב זאב, שהיה כזה חמוד, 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 אחר כך עבר בעלים, נעשה אלים מאוד מאוד, חזר לבעלים הראשונים, חזר להיות חמוד. גם כתבתי פעם סיפור, ידידי הראשון, לא זוכר בזה ספר, אחד מהספרים שלי, על אותו דבר, על אחרי כלב שהיה אלים, אחר כך היה, התנהגו יפה אליו, אז הוא נעשה חמוד, לא זוכר בזה ספר. כנראה ספר שעזל, עזל איך. זה לא בספר הזה. זה סיפור שנקרא ידידי הראשון. אתה עדין, אז בלחיים הוא עדין. אתה עלים, בלחיים הוא עלים. אתה קדוש! חמורות מיוחס בן יאיר, גם אנשים פשוטים, כן. אם ראשונים כמלאכים, אם כבני אדם, אנחנו כחמורים ולא כחמורים, חמורות מיוחס בן יאיר. חמור חמור שלו מיוחס בן יאיר, זה רק איזשהו, אין פה שום משהו עצמי. רק בגלל שהוא חמור שלו מיוחס בן יאיר. כן, אנחנו רוצים לומר, ודאי שלא בכל דבר החמור שלו, זה נקרא, אומר המהר"ל, מצד מה? מצד מה? שהחמור וניר היה לו איזו הרגשה אמיתית, טבעית, ולנו אין. אפשר להגיד שאם אנחנו קשורים לראשונים, אם אנחנו קשורים לראשונים, אז אנחנו שווים משהו. כן, קשור לראשונים. אבל אם אתה משרת של רבי פנחס בן יאיר, יכול להיות. טוב, אבל אתה לא... להיות תלמיד דרך הדורות זה יותר קשה. אמנם... לחיות מתים על ידי המשענת, אז למה הוא לא הצליח? למה אם אתה טוען שכוחו של אלישע הנביא זורם על המשענת, אז למה לא הצליחו לחיות מתים עם המשענת והיה צריך לבוא אלישע הנביא בעצמו? קושיה, תירוץ. אמנם לחיות מתים עם מידת הצדיקים לעתיד לבוא. ואלישע רצה להופיע אור קודש זה בעולם הזה ונדחה הדבר הנתקץ. לעתיד לבוא יהיה כתוב על מסילות הסוס קודש השם. קודש השם זה הציץ, אז מסילות הסוס זה יהיה קדוש כמו הציץ. זה לעתיד לבוא, בינתיים לא. אז הוא רצה שיהיה כבר עכשיו לעתיד לבוא, עוד לא. אבל עקרונית הנה חינמי, למשענת שלו יש הרבה כוח. מקלו יגיד לו. וניצוץ שעורות מזה באים לישרי לב. מהם עולם הבא. כלומר, זה של העולם הבא, אבל יש גם עכשיו פירורים של העולם הבא. ותחיית המתים בא לידי אליהו זכור לטוב, אשר באדרתו וילת אדרתו צפון כוח הקודש לשפוח רוח נבואה ולעשות פלאות בצעקת איי השם אלוקי אליהו.
אליהו הנביא השליך את אדרתו על אלישע הנביא. ומזה הוא נעשה נביא. זה מה שהצעת. תלמידו של אליהו הנביא, אלישע, ויעל את אדרתו. אמר הגאון מווילנה, אין לנו מושג על המעיל של יהושע בן נון. תנ"ך בגובה עיניים, כן. אפילו על המעיל של יהושע בן נון אתה לא מבין. הוא צודק. הנה, פה. אדרתו של אליהו הנביא. מעילו של יהושע בן נון. יש אנשים מתחתנים, לובשים את המעיל של הרבי מלובביץ'. אז יש הרבה מעילים. זאת אומרת, הוא לבש את המעיל פעם אחת, והוא נמצא בשמור, וכל חתן מעביר אחד לשני את המעיל של הרבי מלובביץ'. אבל הרבי מלובביץ' הוא עוד לא אליהו הנביא, וגם אלישע הנביא, הוא לא רק לבש את המעיל שנייה אחת, אלא התהלך אחר אליהו, יצק מים על ידי אליהו שנים על גבי שנים. זה לא מספיק. טוב, כדי להיות הרבי מלובביץ', אז הנה ניצוץ. ולא ייפול רוחנו בקרבנו מבקשות גדולות. ואם מרבים אנו כי לא על צדקותינו אנו מפילים תחנוננו, כי על רחמך הרבים השם אלוקי אבותינו אלוקי ישראל. כלומר, זה מתנה. קדושים תהיו, כי קדוש אני מקדישכם. קדושתי למעלה מקדושתכם. למעלה יש קדושת השם, והיא זורמת אצלנו. ויש קדושה אפילו באדם, ובחי, ובצומח, ובדומם. מה זה הקדושה? חוכמה. איך אומרים? המחשב הזה חכם. הוא לא חכם. הוא רק מה שאדם שם בפנים. אבל עקרונית, כל מה שהברא הקדוש ברוך הוא חכם. מה גדלו מעשיך השם? כולם בחוכמה עשית. מה רבו מעשיך השם? כולם בחוכמה עשית. אז יש חוכמת השם בכל דבר. אבל זה כדי לגלות צריך אנשים קדושים. אם לא, זה לא מתגלה. לעתיד לבוא, מתגלה, כן. המילים האלה לא קצת אומרות שזה לא דיבר על כל האדם? כי לא יזיד כותב. זה חוזרים בזה לעמוד ריש צדיתת, שהיה ראוי שזה בו מכללות האדם בלבוש ישראלי מיוחד. המין האנושי נפל, אז יונקים מעם ישראל. אבל יש גיבורי כוח, הם עושים יסוד העולם שבשורש נשמתו של אדם הראשון. לכן זה יכול להיות גם האדם. ואם מרבים אנו לחשוק ולשאוף, הלא גם תשוקה וחשק מרומים זה, אך מידי אביר יעקב הוא לנו. גם זה עם ישראל. ומשם רואה בן ישראל. גם התשוקה הזאת היא לא הבלים. עליונה ונשגבה ואמיתית וכו' וכו'. התפשטות הקדושה בהווה,
זה הקודש. הקודש עצמו, כי הוא אומר, הקדושה המפוארה בהוד יפת חוכמתה וזוהר חייה. הקדושה זה החוכמה, מילה נרדפת, הקדושה זה החיים. ראינו כבר הרבה שזה חוכמה וזה חיים, ואפילו חכם בגמטריה חיים. חוכמה זה פלוס הכולל. חוכמה פלוס חמש. החכם. חכם וחיים זה אותו דבר. חכם וחיים זה אותו דבר. חוכמה זה החיים. טוב, יצא נידי חובת גימטריה. התפשטות הקדושה בהווה. קודם דיברנו על העתיד, הקדושה הולכת ומתפשטת בעולם. סוד עליית העולמות. ריבונו של עולם ברא את העולם נמוך, אבל ברא אותו כך שיוכל להתעלות. עמוד תקוף יוד גימל. זה לא כתוב למעלה תקוף יוד גימל, אז לפני תקוף תדבע. כלך פטרי חוכמה. העולם נבראו בדרך שיוכלו לעלות ממדרגותם. תמיד הוא הביא מהזוהר. פה הוא לא מצא מהזוהר, הוא שאל את הרב ז"ל, אפשר להביא מהכלך של הרמח"ל, הוא ענה לו, ראוי. יש ההתכתבות של הנזיר והרב קוק, זה נקרא לראייה. דודי ליצי. לא, דודי ליצי זה הרב ציודה והנזיר. דודי ליצי. יש איזה שם. טוב, לא חשוב. העולמות נבראו בדרך שיוכלו לעלות ממדרגותם, כי לכך ירדו בזמן השבירה, כדי שיעלו מעט מעט, עד שיחזור הכל למדרגה השלמה. מראש ימות עולם, הגלגל סובב רק לנקודה אחת, שהוא השלמות האחרון, שהוא בגולה עתידה. כלך פטרי חוכמה, פרק למד בפרק קוף למד אלף. אז העולם נברא בצורה כזאת של התעלות מתמדת. הקדושה הולכת וחודרת. למה הוא שבר? למה? למה? כדי, הוא מסביר שם, כדי להעלות את הרע, כדי להחזיר את הרע אל הטוב. וזה הייחוד. לכן השם לא ברא רק טוב, אלא ברא יכולת להופעת הרע, מופיע רע, והרע מוחזר לטוב על ידי עבודת הרע. זה הוא מסביר שם בכלך. גם בעמוד תקוף חף בית למטה, ההוויה ירדה בתחילה משמי מרומה עד עמקי עמקיה, ומתוך כך היא מוכנה לעלות מכל ירידותיה אל מקור שורשה, כי הייתה עליונה. אז זה אפשרי. וכשם שעלייתה בהדרגה איטית, כך ירידתה הייתה דרגאית, ואורות העליונים הראשיים ניתקו מעט מעט מכללות אורם העליון והעליונים, לאט לאט ירידת העולמות. טוב, עכשיו אנחנו חוזרים לפה על ההווה. כן, ההווה, הקדושה הולכת ומתפשטת בעולם, ברז גדול היא עושה את מעשיה. בסתרי המדרגה היא מתארת ומאמצת, כי אפשר לחשוב שטהרה זה חולשה. לא, זה אומץ וגבורה. אפשר לחשוב שגבורה זה פריות. לא,
גם טהרה וגם גבורה. את רצונו של האדם הוא מכשר את אותו שיהיה כלי מעשה לשחרור העולם החיצוני והפנימי. החיצוני זה המקל, הפנימי זה בתוך האדם. החיצוני זה על ידי קורבנות, הפנימי זה על ידי תפילה. והיא מעלה את הרצון האנושי למרומי שכלו המעשי והעיוני. לאט לאט העולם, פה ברור שזה לא רק עם ישראל, זה העולם, הקדושה מתפשטת בעולם, אבל מי עושה את זה? האדם, מתוך דחיפה של קדושה, אבל יש לו בחירה חופשית. נכון, יש לו בחירה חופשית נקודתית, אין לו בחירה חופשית כוללנית. כלומר, העולם מתעלה, אתה לא יכול לעכב את זה. אתה יכול להחליט להיות כלי מעשה. אתה יכול להחליט לא להיות כלי, אבל זה יהיה, זה לא יעזור לך. רווח והצלה יבוא ליהודים ממקום אחר, ובסוף גם אתה תהיה כלי. למה נקראים אלוהים אחרים? כי מאחרים את הטובה מלבוא. אומר הרב, לעכב את הטובה מלבוא הם לא יכולים, רק למנוע את הטובה מלבוא הם לא יכולים, לאחר הם יכולים. גם זה נורא והיום לאחר את הטובה, אבל הם לא יכולים למנוע ולעכב את הטובה. לכן האדם הוא הכלי ברצונו החופשי להכניס קדושה בעולם. אם יציאת מצרים תעקר ממקומה, אם העבר איזה פעם לא יהיה לו תפקיד עיקרי, לחיות את הרוח יהיה זה באופן שכבר כל תמציתו יהיה מסור בהווה, כל הניצוצות הנשמתיים יהיו קבועים בנזר העתיד ביותו להווה שהם עלו, להווה שהם עלו מתאום העבר. בעת שהוא היה רק צינור העיקרי שחי הרוח בעולם נמשוכו על ידיו. כן, זה מחלוקת בין זומה וחכמים, אם מצרים, יציאת מצרים תעקר ממקומה לעתיד לבוא. כי הוא אמר בן זומא, כל ימי הייתי בחכמים ולא וככה אמר רבי אלעזר, כל ימי ולא הצלחתי להוכיח שמזכירים יציאת מצרים לעתיד לבוא. עד שבא בן זומא ואמר, כל ימי חייך, ימי חייך העולם הזה, כל ימי חייך העולם הבא. וחכמים אומרים הפוך. אין זו מה? מה? כן. לא רציתי שתאמר יציאת מצרים בלילות, עד שדרשה בן זומא, כל ימי חייך, ימי חייך ימים, חיילות. וחכמים אומרים, כל ימי חייך, ימי חייך העולם הזה, כל ימי חייך העולם הבא. אבל בן זומא לא סובר ככה. כלומר, לפי בן זומא, לעתיד לבוא לא יהיה. יש ביום ובלילה ולא לעתיד לבוא. לפי חכמים יש לעתיד לבוא, אבל אין בלילה. הלכה כבן זומא. עובדה שאתה אומר, פרשה שלישית, בלילה. מדאורייתא. אבל אז כן, בן זומא סובר שיציאת מצרים תעקר לעתיד לבוא. יש לו פסוק, לא יאמר אשר הוציאנו מארץ מצרים אלא הוציאנו מכל ארצות, מארצות הצפון, מזה. כלומר, זה יהיה דבר כל כך גדול שזה יעקר. נו, אז יש פסוק לבן זומא.
אבל חכמים, לא. לא שתעקר ממש, אלא יהיה קיבוץ גלויות עיקר, ויציאת מצרים, תפילה. מה זה תפילה? אז הוא מסביר המהר"ל בנצח ישראל, שהעתיד הוא גנוז בעבר. שעתיד מוציא מן הכוח אל הפועל מה שנמצא בעבר. שעתיד, קיבוץ גלויות, זה כבר גנוז בתוך יציאת מצרים. לכן תהיה יציאת מצרים, לא נזכיר, כי היא תצא מן הכוח אל הפועל. זה נקרא תפילה. לא תפילה במובן לא חשוב, אלא כמו הבכוח הוא מצד מה? לא העיקר. העיקר שהבכוח יצא לפועל. אז הוא, זה מה שהחכמים אומרים. אבל יש פסוק. הפסוק פה לא אומר שיעקר, אלא שיתגלה. התינוק והמבוגר זה אותו בן אדם. אבל התינוק הוא תפל לעומת המבוגר. נכון, הוא עושה שטויות, המבוגר עושה דברים טובים. אבל מה שמתגלה במבוגר הוא גנוס בתינוק. אז מה שמתגלה לעתיד לבוא, זה כבר נמצא בעבר. הקדושה הגדולה שהולכת ומתפשטת, זה נמצא. זה הפוך מהשקפת הפתאום. כמו שיש בדתות אחרות, כל העולם שמעתה שמעתה, יבוא אל, יעשה מה שהוא אדיר. לא, זה נמצא בפנים. זה הולך ומתגלה במסתרים. זה לא שצריך לזרוק כל העולם הזה לפח, עולם חדש, כמו שסיפרתי על הסיפור של הדוד ג'ון. ספר לנו איך נעשה את השיר. הייתי בניו יורק, לא אכלתי 3 ימים, והייתי מיואש, מצאתי תפוח על הרצפה, רציתי לאכול אותו, אמרתי, רגע, הוא היה מלא אבק, שפשפתי אותו, היה מבריק, באתי לחנות, אמרתי, כמה זה עולה תפוח? 2 סנט. והתפוח המבריק, כמה אתה קונה ממני? 3 סנט, קניתי. היה לי 3 סנט, קניתי תפוח ב2 סנט, הברקתי, מכרתי 3 סנט, 4 סנט. קניתי 2 תפוחים, הברקתי, מוכרתי ב6 סנט. קניתי 3, הייתי קונה תפוחים, מבריק מוכר, מבריק מוכר. בערב כבר היה לי ארגז תפוחים. ואחרי שבוע עגלה של תפוחים, ואז קיבלתי מברק שהסבא שלו, סבא שלי נפטר ומוריש לי $1 מיליארד. הסיפור הזה הוא לעג, הוא סיפור אשור. אני גונס אותו, אני מצנזר אותו. אז איך כל המאמץ האנושי? אז אתה רוצה לומר שהעולם קיים 2,000 שנים ואנחנו עמלים ותורכים ותורכים, בסוף יבוא הקדוש ברוך הוא ויגיד די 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 לשחק שטויות, זוזו הצידה, פופס, יהיה עולם של קדושה. אז בשביל מה עמלנו? בשביל מה טרחנו? אלא זה נמצא, כל העתיד נמצא בהווה, נמצא בעבר, כל ההווה בעבר, אלא הוא מתגלה בהדרגה. אם יציאת מצרים תעקר ממקומה, שיטת חכמים, אם העבר איזה פעם לא יהיה לו תפקיד עיקרי לחיות את הרוח, כי אני יונק מן העבר, אני יונק מרבותינו וכולו, יהיה זה באופן שכבר כל תמציתו יהיה מסור בהווה. אני כבר לא צריך לנוק מרבי יהודה הנשיא, כי רבי יהודה הנשיא הוא נמזג בתוך ההווה. אני לא צריך אותו, הוא בפנים. כל הניצוצות הנשמתים יהיו קבועים בנזר העתיד, ביותו להווה הניצוצות
שהם עלו מתוהו מעבר, בתום של עבר, גנוז, וכולו וכולו. בכוח, בפועל. אז האדם התעלה, בעבר הוא היה חיה טרף, ועכשיו הוא בן אדם. אבל זה לוקח זמן. יואל, וישפוך רוחי על כל בשר, וכולם יהיו נביאים. פתאום. נכון, יש גם דברים שהם פתאום. פתאום יבוא המלך אליך, לא. זה הבדל בין משיח ומשיחיות. משיח זה איש. תיאורטית, אם שאתה אומר, יבוא המשיח, יעשה פה מהפכות. יכול להיות. אבל יש גם משיחיות. לאט, לאט, בדרגה. זה לא סותר, רב זל כותב בעיניה. הקדוש ברוך הוא יכול לעשות פתאום, יכול לעשות בדרגה. יכול לעשות משולב. תלוי בעניינים. זכו אחישנה. לא זכו בעיתה. אבל כתוב בעיתה אחישנה. כלומר יכול להיות כל התור. שגם באחישנה, שגם בעיתה יש אחישנה. עכשיו לא זכו בעיתה. עכשיו לא זכו. אז אם לא זכו זה בעיתה, נשב בחיבוק ידיים. לא! גם עכשיו יש אחישנה בבעיתה, כי זה הפסוק. לא כתוב בעיתה וזכו ואחישנה לא זכו. כתוב בעיתה אחישנה. זה יכול להיות גם מורכב. לא אמרנו שהקדוש ברוך הוא לא יכול לעשות ניסים. אבל התעלות העולמות זה נס נסתר לאט לאט. וזה כבר גנוז בעבר. כמו שהילד הקטן שהוא גדול, כל מה שיש בו היה גנוז שהיה קטן. כל הדברים הטובים, וככה גולם, וככה הוויה. הקדושה הולכת, מתפשטת בעולם. כובשת את העולם. עד כאן, היום. וחסדי השם עלינו. מה? בעת שהוא. בעת שהוא היה רק הצינור העיקרי. כן, בעבר למדנו מרבותינו. עכשיו לא ילמדו איש את רעהו ואיש את אחיו לומר דעו את השם, כי כולם ידעו אותי מקטנם וגדולם. אז אני כבר לא צריך רבנים? אבל מה שכולם ידעו אותי מקטנם וגדולם זה בגלל שנספה, נבלע בתוכנו הגדולים. זה עדיין הם. עוד יותר הם. זה נספג, זה נמסך בתוכנו. אז היה צינור, דיברו. עכשיו מדבר מבפנים. טוב, עד כאן. ברוך השם. שין א'